חושב שזה המקום היחידי שאפשר להיות בו. הטקס המשותף, אם הוא לא משותף, הוא לא טקס. ואני חושב שההחלטה של שר הביטחון למנוע מהשותפים הפלסטינים שלנו להגיע לטקס היא החלטה אווילית. וכדי להתנגד להחלטה הזאת ולעמוד יחד עם השותפים שלנו, כאן צריך להיות. دور اليوم كان بيوم الذكرى اني اكون بعرفة الحفل مع صديقتي نيتا قدمنا تصريح من زمان لحتى نحضر احنا كفلسطينيين وانا كمشاركة بعرفة الحفل بهذا اليوم بس للأسف انه ما طلع لنا تصريح وباخر لحظة بلغونا بهذا الاشي وعملنا هون برضو كمان كبث مباشر من مكان الستيج وكان في تجمع الحمد لله انه كان كبير من اسرائيليين وفلسطينيين בתל אביב זה מאוד ברור מהו יום הזיכרון, ברור מה המשמעות של היום הזה, החשיבות שלו, כל אחד מאיתנו חש את הכמעט קדושה של היום הזה. כשבאים לכאן, יום הזיכרון זה לא חלק מהלוח זמנים הפלסטיני, ויש צורך להסביר מה החשיבות של היום הזה. לשמחתי היה הרבה זמן לדיון. ראו שאנשים מאוד מזדהים עם המסר הכללי של רצון לפתור את הסכסוך, מספיק, לא, אין רצון לעוד קורבנות משום צד, רצון לחיות ביחד. אותי מאוד מאוד מרגש, גם כבן למשפחה שכולה וכישראלי באופן כללי, לראות את ההתגייסות המונית, והיו פה מאות אנשים היום, רובם מכריע פלסטינים, שביום הזיכרון הישראלי הגיעו וכיבדו את היום הזה, כיבדו את המאורע הזה, וזה מרגש מאוד.